שלמה מלווה בנועם חוברה, נציג הנוער ביד בנימין. אני שלמה ירימי, בן יהודית וזכריה ירימי, מדליק מסוע זו כנציג ארגוני החסד והסיוע לנזקקים בשם כל העוסקים במלאכה, חבריי ומשפחתי התורמים רבות מכוחם ומזמנם, ובשם חבריי ושכניי מפוני גוש קטיף שבחרו להמשיך הלאה למרות הקושי ולתפארת מדינת ישראל. להדלקת המשואה השלישית אני מתכבד להזמין את בלינדה אברהמס. בלינדה, אשר עלתה לארץ מדרום אפריקה עם משפחתה מתוך ציונות ואהבת הארץ, מדליקה משואה כנציגת ועדת החסד היישובי, ועדה אשר מסייעת למשפחות בזמני שמחה וצער. בלינדה מלווה באביטל קופרמן, נציגת תנועת הנוער בני עקיבא. אברהם, בת ריצ'רד זכרונו לברכה, ואבלין תיבדל לחיים ארוכים. משפחת אוגסברג מדליקה המשואה הזו כאחת מנציגות ועדת החסד היישובי בשם הריכוז השכונתיות הפועלת לחיזוק העזרה הדדית והאחדות, בשם העולים החדשים שבחרו לעלות לארץ ישראל מתוך הבנה שאין מדינה בעולם בה מתבטאים ערכים, אהבת הזולת, אכפתיות ועזרה הדדית, ולתפארת מדינת ישראל. להדלקת המשואה הרביעית אני מתכבד להזמין את מר אברהם גרבובסקי. אברהם משמש בהתנדבות כאחד מראשי הצוותים האזורי בארגון פעמונים, ארגון אשר שם לעצמו מטרה לסייע למשפחות בניהול נכון של משק הבית. אברהם מלווה בענאל בן שימול, נציגת תנועת הנוער עזרא. אני אברהם גרבובסקי, בן חיים מנחם ושמחה גרבובסקי, מתכבד להדליק משואה זו כנציג ארגון פעמונים, בשם המלווים והמלוות והמשפחות המלוות ששמו להם למטרה לחנך ולהתחנך לעצמאות כלכלית, ובשם תושבי יד בנימין החדשה אשר הגיעו מרחבי ארץ ישראל ובחרו לבנות את ביתם במקום זה ולתפארת מדינת ישראל. בשם כל תושבי היישוב אנו רוצים להודות לאנשים אלו ולעוד רבים אחרים על תרומתם הרבה לטובת הכלל, וכל העוסקים בצורכי ציבור באמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.